יאללה, שבוע טוב לכם. כדי להקל על העניין, אנחנו נתחיל מהסוף. בסדר? יש לנו היום סוגיה מאוד מאוד גדולה לעיין בה, אבל דווקא כדי להקל עלינו, אז אנחנו נתחיל כדי שפחות או יותר לא נגמור לגמרי את הדף של היום, לפחות שנגיע לסיומו, וגם אני חושב שיש איזה קשר ענייני למה שלמדנו ביום שישי. ביום שישי למדנו את הברייתא, שבעצם את מדרש ההלכה, שמלמד את ההלכות שבמשנה, מי כן נערך, מי לא נערך, טומטום ואנדרוגינוס, מנובל ומוקשחין, פחות מבין חודש וכן הלאה, המקורות בכתובים לכל אלה שיש או אין להם ערך, והזכרנו תוך כדי הדיון, אם אתם זוכרים, שגם גוסס לעניין ערכין דינו כמת. כלומר, כמו שלמת אין ערך, ככה גם לגוסס אין ערך. אז אנחנו נלמד עכשיו, נדלג דף קדימה, נלמד רגע את המשנה בדף ו' עמוד ב' עם הגמרא בקצרה שאלה, ואחר כך נחזור לעיקר הסוגיה שלנו להאר. אז המשנה בדף ו' עמוד ב', כאמור, בהמשך לאותה ברייתא שראינו, קובעת, הגוסס והיוצא להיהרג לא נידר ולא נערך. כלומר, גם אין לו שווי בשוק, כי אף אחד לא יקנה מישהו שעוד שנייה הורגים אותו, אבל מעבר לזה גם אין לו ערך. רבי חנינא בן עקביה אומר, נערך מפני שדמיו קצובים. טוב, אז רבי חנינא בן עקביה לכאורה חולק על הברייתא שראינו ביום שישי. הברייתא שאומרת שלגוסס אין ערך כי אי אפשר להעמיד אותו. באמת רשי כאן, וכך עולה מהגמרא, שרבי חנינא בן עקביה לא חולק על גוסס, אלא רק על יוצא להיהרג. חנינא בן עקביה אומר, יוצא להיהרג זה בדיוק כמו מנובל ומוקשחין. כלומר, אף אחד אין לו דמים, אף אחד לא ישום אותו, אבל מצד בן אדם הוא בן אדם. נכון שלצערנו הולכים להוציא אותו להורג, אבל הוא עצמו יש לו שווי. ועל זה חולק רבי חנינא בן עקביה ואומר שיש לו ערך. רבי חנינא בן עקביה אומר, נערך מפני שדמיו קצובים. רבי יוסי אומר שאותו גוסס ויוצא להיהרג, נודר, מעריך, מקדיש, ואם מזיק, חיה. שאלה המתבקשת על רבי יוסי היא פשיטה. כאילו אמרנו שאין לו ערך או אין לו דמים, אבל הוא עצמו עדיין, כל עוד הוא חי, הוא חי. והגמרא תכף תשאל את זה, אז אנחנו נראה עכשיו ממש את השורה הראשונה בגמרא, ואת ההמשך של הדיון הזה נראה, כי זה כבר הסוגיה של מחר, זה היה הסוגיה בדף זה. אומרת הגמרא, בישלמה גוסס לא נידר דלאו בר דמימו, ולא נערך דלאו בר העמדה והערכה, אי אפשר להעמיד אותו כמו שראינו ביום שישי. אלא יוצא להיהרג, בישלמה לא נידר דלאו בר דמימו, אלא לא נערך, עמי לא. דתניא, מנין, עמי לא, כלומר, מה הבעיה? למה הוא דומה? לאנדרוגינוס? כאילו, למה שלא יהיה לו ערך? אומרת הגמרא, דתניא, מנין היוצא להיהרג ואמר ערכי עליי שלא אמר כלום, תלמוד לומר, כל חרם לא ייפדה. יכול אפילו קודם שנגמר דינו, תלמוד לומר, מן האדם ולא כל האדם. מה שעושה כאן הגמרא, זה הולכת לפסוק בהמשך אותה פרשייה בויקרא כ"ז, של כל חרם אשר יכורה מן האדם לא ייפדה, ומבינה שאדם כזה שיוצא להיהרג, איך אנחנו קוראים לו? חרם. נראה את זה בסיום המסכת. באמת סוגיות שונות לחלוטין. אין שום קשר ביניהם, אבל היות שסוגיות עוסקות פחות או יותר בשני נושאים קרובים, אזי כאמור גם חז"ל וגם בהתאמה הרמב"ם והשולחן ערוך וגם הגמרא אצלנו כמובן שונים ועוסקים בשתי הסוגיות הללו במקביל. בדפים שאני שולח ומחלק, אז פה אי אפשר היה להכניס את שתי הסוגיות לעניין אחד, ולכן אני ככל שהותיר לי הזמן ביום שישי, ראיתם שלחתי את זה ממש שעה לפני שבת, אז בחרתי בסוגיה שבעיניי היא היותר עקרונית ויותר מהותית שיש כאן, אבל כמו שאמרתי, יש כאן שתי סוגיות שונות, וגם הסוגיה השנייה, אף על פי שלא הספקתי להכין עליה דף, אולי נשלח לפחות קצת מקורות בהמשך הערב, גם היא סוגיה גדולה ועצומה. אז על מה אנחנו מדברים? שתי סוגיות שונות לחלוטין. הסוגיה האחת, אתם יודעים, בואו נראה את המשנה, וכבר במשנה אנחנו יכולים לראות סוגיה אחת, בהמשך נראה את הסוגיה הבאה. אומרת המשנה דפי עמוד ב', עובד כוכבים, רבי מאיר אומר, נערך אבל לא מעריך, כלומר, התורה קובעת ערך לאדם, וגם גוי הוא אדם, אז מי שאמר, ערך גוי של עליי, ערך גוי עליי חייב לשלם, אבל גוי עצמו לא יכול להעריך. פרשיית ערכין אמרה רק לישראל. רבי יהודה אומר, ההפך, מעריך אבל לא נערך. כלומר, גוי יכול להעריך אדם אחר, אבל הפוך, מי שאמר ערך גוי עליי, לגוי אין ערך. הערכים שהתורה קובעת הם אך ורק לגבי ישראל, זה וזה מודים שנודרים ונידרים. כלומר, פרשיית ערכין, כמו שכבר דיברנו כמה פעמים, היא פרשייה ייחודית. פרשייה ייחודית שבא לדבר על השוויון בין כולם וכולי, מה שדיברנו כבר כמה פעמים. ולכן, אם סתם גוי רוצה להקדיש כסף לבדק הבית, ולהגיד אני רוצה להקדיש שולחן או כיסא, בבקשה, אז הוא יכול להקדיש גם שווי של בן אדם, ובזה כולי אלמא מודים, גם רבי מאיר וגם רבי יהודה, שנודרים ונידרים. אז כבר אתם יכולים לראות, זו הסוגיה האחת שלפנינו. הסוגיה האחת שלפנינו מדברת על קודשי עובדי כוכבים. קודשי עובדי כוכבים היא סוגיה מאוד כללית, נידונה בכמה מקומות בש"ס, אבל באופן ספציפי בסוגיה שלנו מדובר על קודשי בדק הבית של נוכרים, ובאופן עוד יותר ספציפי, וזה באמת ייחודי לסוגיה שלנו, יש כאן דיון ענף שהתפתח בין הראשונים בשאלה שהייתה די מעשית לאורך הדורות, והפכה להיות עוד יותר ועוד יותר מעשית בדור האחרון,
וזו שאלה לא של קודשי נוכרים לבדק הבית, למקדש, אלא קודשי נוכרים לבית הכנסת. והדבר הזה התעורר במשך השנים, כבר רש"י כאן והרמב"ם מתייחסים לנקודה הזאת, אבל הדבר הזה כאמור התעצם בדור האחרון, כאשר יש הרבה ארגונים של ידידים, אוהבי ישראל כאלה ואחרים, מכל מיני מקומות שונים ומשונים בעולם, ונשאלת השאלה האם זה בסדר ותקין שגוי יבוא וירים תרומה לבית הכנסת. זו סוגיה אחת, וזו הסוגיה העיקרית בעצם שנידונה כאן. כמו שפתחתי ואמרתי, תוך כדי הסוגיה הזאת משולבת סוגיה אחרת לגמרי, לא קשורה, אבל שכאן בגמרא היא ביחד, וגם ברמב"ם וגם בשולחן ערוך היא נזכרת ביחד, וזאת הסוגיה שהכותרת שלה היא שינוי בצדקה. מה זה אומר שינוי בצדקה? היות שאנחנו מדברים על גוי שתורם לבדק הבית, או תורם לבית הכנסת, כך רש"י מפרש כאן את הסוגיה בהמשך, עוברת הגמרא לדון בשאלה אחרת בדיני צדקה ותרומות, והיא מה קורה כאשר אדם נותן איזושהי תרומה לבית הכנסת, או מפריש כסף לצדקה, ולאחר מכן רוצה לקחת את הכסף בחזרה. אז לקחת את הכסף בחזרה אי אפשר, אני כבר מגלה לכם את הסוף. להגיד שהפרשתי כסף לצדקה, ואז אומר, לא, סליחה, אני מתחרט, אני רוצה לקחת את זה בחזרה, זה בלתי אפשר. אבל האם אפשר לשנות את זה? כלומר, אני הפרשתי 100,000 שקל כדי לבנות בית כנסת, ואני מחליט בסוף לתת את כל הכסף לבית המחוי. מותר או אסור? זה צדקה וזה צדקה, לא לוקח אליי בחזרה. האם אפשר לשנות את הייעוד של צדקה? וזה כאמור, בין בן אדם שתרם לבית כנסת, בין בן אדם שתרם כסף, אלא אם כן שתי הסוגיות שכאן לפנינו. סוגיה אחת, סוגיית תרומות של נוכרים גם לבית המקדש, גם לבית הכנסת, והסוגיה השנייה היא סוגיית שינוי בצדקה. שתי סוגיות שונות, אבל בגמרא הן ביחד. עכשיו בואו נצא לדרך, נראה את הסוגיה, ואחר כך נעיין קצת במקורות שהכנתי כאן לפניכם. אומרת הגמרא, תנו רבנן, בני ישראל מעריכים, ואין עובדי כוכבים מעריכים. יכול לא יהיו נערכים, תלמוד לומר, איש, דברי רבי מאיר, כלומר, שבאמת, היות שהפרשייה מדברת על איש, אזי צריך לרבות מכאן שעובדי כוכבים כן נערכים, אבל לא מעריכים. אמר רבי מאיר, וכי מאחר שמקרא אחד מרבה, ומקרא אחד ממעט. כלומר, על זה רבי מאיר ורבי יהודה לא חולקים, שגוי הוא לא גם וגם. גוי לא מעריך ונערך. צריך להחליט, או שהוא מעריך או שהוא נערך. אז אומר רבי מאיר, מפני שמקרא אחד מרבה, מקרא אחד ממעט, מפני מה אני אומר נערך ולא מעריך? מפני שריבה הכתוב בנערכים יותר מבמעריכים. כלומר, אומר רבי מאיר, יש היחיטימצי נוסף, אני אתן לך דוגמה נוספת של בן אדם שלא יכול להעריך, אבל אפשר להעריך אותו מי זה? אומר רבי מאיר, שהרי חירש או טבק קטן. הם נערכים, יש להם ערך, אבל הם לא מעריכים. ולכן גם גוי יש לו ערך, הוא נערך, אבל הוא עצמו לא מעריך. רבי יהודה אומר, בני ישראל נערכים ואין עובדי כוכבים נערכים. יכול לא יהיו מעריכים, תלמוד לומר איש. אמר רבי יהודה, אותה שאלה כמו רבי מאיר, וכי מאחר שמקרא אחד מרבה ומקרא אחד ממעט, מפני מה אני אומר עובד כוכבים מעריך ולא נערך? וגם רבי יהודה עונה אותה תשובה כמו רבי מאיר, מפני שריבה הכתוב במעריכים יותר מבנערכים, שהרי, מה הדוגמה שרבי מאיר נתן? חירש או טבק קטן, הם לא יכולים להעריך, אבל אפשר להעריך אותם. מרבי יהודה, אני אביא לך דוגמה הפוכה, וזה טומטום ואנדרויגינוס. טומטום ואנדרויגינוס מעריכים, כלומר הם יכולים להעריך אחרים, אבל לא נערכים, אי אפשר להעריך אותם. ולכן גם רבי מאיר וגם רבי יהודה מביאים אסמכת לדעתם, הנה אני אתן לך עוד תקדים, שבו מצאתי מישהו שמעריך אבל לא מעריכים אותו, או הפוך, מישהו שלא מעריכים אותו, אבל הוא עצמו כן יכול להעריך. אמר רב, הלכתי דרבי מאיר מסתברא, טעמי לא מסתברא, ולהפך. טעם דרבי יהודה מסתברא, אבל הלכתי לא מסתברא. כלומר שואל, אומר רבא, מסברה, הנימוק, הטענה של רבי יהודה, מה הסברה של רבי יהודה? מה זה הסברה כאן בסוגיה? הסברה כאן בסוגיה הכוונה למה שקראתי התקדים. בסדר, התקדים של רבי יהודה יותר משכנע. כמו שיש טומטום ואנדרויגינוס שאי אפשר להעריך אותם, אבל הם כן מעריכים, ככה הגיוני שגם גוי אי אפשר להעריך אותו, אבל הוא כן מעריך. אבל השורה התחתונה של רבי יהודה, שאומרת שגויים יכולים להעריך, אומר רבא, זה לא הגיוני. כלומר, אני מזדהה עם השורה התחתונה של רבי מאיר, שגויים לא יכולים להעריך, אבל מזדהה יותר עם הסברה של רבי יהודה, ורבא מסביר. הלכת את רבי מאיר מסתברא, כלומר, אני מזדהה עם המסקנה של רבי מאיר, שאומרת שגוי לא יכול להעריך, דכתיב, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו. פסוק מספר עזרא שאומר, אני לא רוצה שעובדי כוכבים יהיו חלק מבדק הבית, לא רוצה שעובדי כוכבים ייתנו כסף לבדק הבית. עכשיו לפי רבי יהודה, עובד כוכבים יכול לתת כסף לבדק הבית או לא? כן, כי עובדי כוכבים מעריכים, אי אפשר להעריך אותם, אבל הם מעריכים, מה עושים עם הכסף? נותנים לבדק הבית, אומר רב הלוטו,
לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהים, אני לא רוצה לקבל כסף מגוי, ולכן רבי מאיר לכאורה צודק שגויים לא יכולים להאריך. אבל טעמי דרבי מאיר לא מסתברא לדעת רבא, דקמאי תלם חרש שוטה וקטן, ומסביר רבא שאני חרש שוטה וקטן, דלאו בני דעה נינהו. כלומר לא מדובר פה על הפקעה עקרונית, אין פסוק שמלמד שחרש שוטה וקטן לא יכולים להאריך. למה חרש שוטה וקטן לא מאריכים? כמו שהם לא יכולים לקנות, כמו שהם לא יכולים לקדש, כמו שהם על הרבה דברים שאין בהם דעת. כלומר אין כאן דין מיוחד בפרשיית ערכים, ולכן איזה הוכחה הבאת מהם? כך מקשה רבא על רבי מאיר. מאידך גיסא אומר רבא, תמה דרבי יהודה מסתברא דקמייתי לה מטומטום ואנדרואיגינוס, זה באמת חידוש. טומטום ואנדרואיגינוס זה דין מיוחד בפרשיית ערכים, שזה צריך להיות זכר ודאי נקבה ודאי, ולכן פה באמת רבי יהודה מביא תקדים משכנע, מביא תקדים רציני, שבאמת טומטום ואנדרואיגינוס לא יכולים להאריך, אבל הם כן יכולים להאריך, אבל אי אפשר להאריך אותם. דאף על גב, דמייתי לה מטומטום ואנדרואיגינוס, דאף על גב דבני דאנין הוא מעטין ורחמנה, יש גזירת הכתוב מיוחדת שאומרת שטומטום ואנדרואיגינוס לא מאריכים. אבל אומר רבא הלכתי לא מסתברא, השורה התחתונה של רבי יהודה שאומרת שגוי כן יכול להאריך, לא מסתברא, דכתיב לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהים, אני לא רוצה לקבל כסף מגוי. כך מסביר רבא. את הבית הזה שהם לא רצו לבנות עם השומרונים, מי שסיבסד אותו היה כורש. יפה מאוד, שאלה מצוינת, הגמרא תכף תשאל אותה. ורבי יהודה, היי לא לכם ולנו מי עביד לי, כלומר באמת רבא מקשה קושייה גדולה, איך אתה מסכים לקבל כסף לבדק הבית מגוי? רבי יהודה, היי לא לכם ולנו מי עביד לי, אמר רב חיסדא, אמר רבי מי, וערכו נגנה, אז הנה הכי נעמי, רבי יהודה מודה, רבי יהודה אומר שגוי יכול להאריך, אבל מה עושים עם הכסף? בשום אופן לא מכניסים לקופה של בית המקדש, מה עושים? גונזים. כלומר הכסף יתקדש, אבל אני לא יכול לקחת אותו כי אני לא רוצה לבנות את הבית מהכסף הזה, ולכן צריך לגנוז את הכסף. בקשה הגמרא, אלא מעתה, לא ימעלו בו. דתנן, חמש חטאות המתות ומאות הולכים לים המלח, כלומר חמש חטאות המתות שאין מה לעשות את המלח שימותו, או יש מצבים מסוימים שבהם המאות צריכים ללכת לים המלח כי אי אפשר לעשות בהם שום דבר אחר, לא נהנים ולא מועלים, כלומר לכתחילה אסור להנות מחטאות המתות, אבל מי שנהנה מהם לא עבר איסור מעילה, למה? כי זו קדושה פגומה, זו קדושה שאי אפשר לעשות איתה שום דבר, זו קדושה שלא הולכת לשום מקום. אם לפי דבריך גוי שהאריך ערכו נגנז, זה אומר שיש מעילה או אין מעילה? אין מעילה, כי בדבר שכל דינו להיגנז אין בו מעילה. עלה מתניה גבי קודשי עובדי כוכבים, במשנה מסכת זבחים, במה דברים אמורים לקודשי מזבח, אבל בקודשי בדק הבית מועלים בהם. למה? הרי אם כל קודשי בדק הבית של גויים דינם לגניזה לפי רבי יהודה, אז איך אומרת המשנה בזבחים שיש מעילה בקודשי בדק הבית של גויים? הגמרא, אלא אמר רבא, משום רפיון ידיים הוא לכתיב, וימה ארץ מרפין ידי עם יהודה ומבהלים אותם לבנות. כלומר, לדעת רבי יהודה, לדעת, או לא, לא יודעת רבי יהודה, לדעת רבא, באמת יש בעיה לקבל תרומות מגויים, אבל הבעיה הזאת היא לא בעיה עקרונית, אין הפקעה של הקדושה, אלא, לא, אלא יש חשש של רפיון ידיים. יש חשש שאם אנחנו נתבסס בקבלת תרומות למקדש, בקבלת תרומות לבדק הבית, על תקציבים שמגיעים מגויים, בסופו של דבר זה רק יחריב את המקדש. בסופו של דבר לא נצליח לבנות בית מקדש כמו שצריך. ולכן, אתה שאלת למה יש מעילה. תשובה, למה יש מעילה? זה קדוש לכל דבר, זה לא כמו חטאות המתות. זה קדוש. רבי יהודה לא מדבר, סליחה, לא רבי יהודה, עוד פעם, גם לפי רבי מאיר, זה לא שאין בזה קדושה. יש בזה קדושה. אבל אני מנחה ומבקש לא לקבל מהם תרומות. ולכן אמרו חכמים, ולכן אומר רבי יהודה לדעת רבי מאיר, לכן אומר רבא לדעת רבי יהודה שערכו נגנז, ערכו נגנז בגלל שאני לא רוצה לקחת מהם תרומות, יש קדושה, אבל אני לא רוצה לקחת מהם תרומות כי יש חשש מרפיון ידיים. כל הפלפול הזה אמר רבא, שימו לב, במסגרת דעת אמר רב יהודה, אמר רב עובד כוכבים שהפריש תרומה מקריו, גוי חייב בתרומות ומעשרות? לא, אבל גוי רוצה, הוא בא לו להפריש תרומות ומעשרות, בודקים אותו, אי בדעת ישראל הפרישה תינתן לכהן, ואם לאו תאונה גניזה, כי חיישינן שמה בליבו לשמיים. כלומר, אם שואלים אותו, הוא אומר, אני רוצה להיות בדיוק בדיוק כמו עם ישראל, אז מה עם ישראל עושה עם תרומה? יהודי שהפריש תרומה, מה עושים איתה? נותנים לכהן. נו, אז אם גוי רוצה לתת מהפירות שלו לכהן, בכבוד שייתן, אין בזה באמת קדושת תרומה, כי גוי לא יכול להפריש תרומות, אבל שייתן לכהן, אם הוא רוצה. לעומת זאת, יש פה חשש שמה ליבו לשמיים, מה זה אומר? הוא לא התכוון לתת לכהן, הוא התכוון שזה יהיה קדוש, ואמרנו שמצד הקדושה על זה, לפחות מסקנת הסוגיה, על זה גם רבי מאיר לא חלק, שמצד הקדושה, גוי יכול להקדיש לשמיים.
הוא יכול להקדיש לבית הכהן, אנחנו לא רוצים לקבל ממנו, אבל הוא יכול להקדיש. ואם ככה זה ברוך, כי הוא לא יכול לתת את זה לכהן, כי יש בזה קדושה. ולכן מה הפתרון? אם לאו טעונה גניזה, חיישינן שמה בליבו לשמה. רש"י על המילים האלה, ואם לאו טעונה גניזה, מסביר שבנקודותיים, ראיתם קודם שהיה נקודותיים? רש"י מסביר שבנקודותיים האלה עברנו מהדיון העקרוני בימי קדם על תרומה לבדק הבית, לדיון עכשווי של תרומה לבית הכנס. למה רש"י מסביר את זה? כי רש"י אומר, אם יש בית מקדש, מה אכפת לך? למה אתה אומר לגנוז את זה? מה צריך לעשות עם זה? לתת לבדק הבית. הרי ראינו מקודם שיש כל מיני אפשרויות תחדס שגוי כן יכול לתרום. אם זה לא בתחילת הבניין, וזה לא דבר מסוים, אז לכאורה הגוי כן יכול לתרום, אז למה הגמרא אומרת לגנוז? אומר רש"י, על כורחנו שהגמרא הזאת מדברת על מה? בזמן הזה. מה דין מי שהקדיש בזמן הזה? מי שהקדיש בזמן הזה, השמיים, למקדש, מה הדין? יגנז, ראינו את זה מסכת בכורות. ולכן רש"י אומר, כאן בנקודותיים עברנו מדיון על בדק הבית לדיון על זמן הזה, כשאין בית מקדש. ואז אם הוא רוצה לתת לכהן, חבות שייתן לכהן, אבל אם כוונתו הייתה לשמיים, אז מה הדין? שאין ברירה אלא לגנוז. מי טבעי, עובד כוכבים שהתנדב קורה, נותן איזשהו קרש גדול, ושם כתוב עליה, כן, ממש, אוהב ישראל הגוי הזה, והלך בעצמו וכתב אחד מהשמות שלא נמחקים על הקורה, ואת זה הוא מקדיש לבית המקדש. בודקין אותו, סליחה, לא לבית המקדש, לבית הכנסת, רש"י אומר. בודקין אותו. אם אמר בדעת ישראל יפרשתיה, כלומר אם באמת הפריש את זה כדי שעם ישראל יוכל להשתמש, יגוד, כלומר את השם תחתוך, כי לא תולים שמות סתם ככה, וישתמש במותר, בקורה עצמה אפשר להשתמש. אבל אם לאו, עוד פעם טעונה גניזה, למה? חיישינן שמה בליבו לשמיים. כלומר חוששים שמה, כוונתו הייתה להקדיש למקדש, ובזמן הזה שאין לו, בהתאם למסקנה של הקטע הקודם שראינו בגמר. אז אם כן, אין בעיה לקחת הלוואה מקופת צדק. אבל מטילה הגמרא סייג אחד. תנו רבנן, אומר סלע זו לצדקה, עד שלא באת לידי גבאי, מותר לשנותה. כלומר, כל עוד גבאי הצדקה לא לקח אותה, אז כמו שאמרנו, אפשר לקחת הלוואה מקופת צדקה. אבל מי שבא לידי הגבאי, אסור לשנותה. למה? כי כאשר היא מגיעה לידי הגבאי, זה נחשב כאילו העניים זכו בה. ואם עכשיו העניים זכו בה, אני לא יכול לקחת משלהם, זה כבר לא שלי יותר. כשאני הפרשתי סלע לצדקה, למי שייך הסלע הזו? לי, אני צריך לתת את זה לצדקה, אבל זה שלי. ברגע שזה בא לידי גבאי, זה לא שלי יותר. הגיע לעניים, ולכן אני לא יכול לקחת את זה. אומרת הגמרא, הנה, והרבי ינאי יזיף ופרה. כלומר, רבי ינאי, שהיה גבאי צדקה בעצמו, בכל זאת היה לוקח הלוואה לעצמו מהקופת צדקה, ומחזיר אחר כך. עונה הגמרא, רבי ינאי עשה פה תרגיל, שאני רבי ינאי, דניחה לו לעניים, דקמה דמשהי, מעשה יומייתי להו. מסביר כאן רש"י, רבי ינאי מה הוא היה עושה? הוא היה גבאי צדקה והיה לו 100 שקל בקופה. היה לוקח לעצמו כאילו בהלוואה את ה-100 שקל, ואז מפרסם הודעה בבית כנסת, שתי מילים, מה היה כתוב שם? הקופה ריקה. זה נכון, הקופה ריקה? היה בקופה 100 שקל, אבל רבי ינאי לקח הלוואה, עכשיו מפרסם הודעה, הקופה ריקה, רבי ינאי מפרסם הקופה ריקה, כולם באים לתרום, בסופו של דבר הוא מחזיר את ההלוואה ואז יוצא שהעניים קיבלו הרבה יותר. אז יש בית יוסף מעניין בסימן רשנות, אומר מה הוא צריך לעשות את כל הדבר הזה, ואומר את הגמרא, אומר הבית יוסף שרבי ינאי לא רצה להוציא שקר מפיו. כלומר הוא לא רצה להמציא סיפורים, אלא הוא רצה שהסיפור יהיה אמיתי, ולכן לקח את כל הכסף בקופה, לקח אותו בהלוואה, ואז הלך לעשות פרסום ניסה שהקופה ריקה, הקופה ריקה תבואו לתרום, ואחר כך החזיר את ההלוואה, ואז יוצא שהעניים הרוויחו. שאני רבי ינאי דניחא לו לעני, דקמא דמשהי, כלומר כל עוד שהוא לוקח, במרכאות לוקח את הכסף, משה את הכסף אצל עצמו, מעשה יומייתי להו, כלומר הוא מצליח לכפות על הציבור, לשלם ולהוסיף כסף לקופה. היות שהזכרנו את הנושא הזה של שינוי בצדקה, עוברת הגמרא לדיני בית כנסת, ותכף נחזור לעניין של הגוי. תנו רבנן, ישראל שהתנדב מנורה או נר לבית הכנסת, אסור לשנותה. הוא קנה מנורה, לא יכול הגבאי ללכת למכור את המנורה ולקנות במקומה פרוכת לארון קודש. אי אפשר, כי תרמו דווקא לזה. ישראל שהתנדב מנורה או נר לבית הכנסת, אסור לשנותה. סבר רבי חייא בר אבא למימר, לא שנה לדבר הרשות ולא שנה לדבר מצווה. כלומר, בין אם הוא רוצה לקנות מזגן לבית הכנסת, בין אם הוא צריך את זה לדבר מצווה. אמר לרבי עמי, הכי אמר רבי יוחנן, לא שנו שאסור למכור את המנורה ולהביא משהו אחר במקומה, אלא לדבר הרשות. אבל לדבר מצווה מותר לשנותה.
כלומר, בא בן אדם ותרם מנורה לבית הכנסת, מותר לכתחילה למכור את המנורה שלו, גם אם הוא מתנגד, הוא אומר, סליחה, אני תרמתי לכם מנורה, סליחה, תרמת, תרמת, מעכשיו זה שלנו, אנחנו נעלים את בית הכנסת כמו שנראה לנו. ואם חסר ספר תורה, או שחסר ספרי לימוד בבית הכנסת, שזה צורך מצווה, מותר לנו למכור את המנורה המעודרת, את הנברשת היוקרתית שתרמו לנו, אני אמכור אותה ואשים במקומה פלורסנט פשוט, ויקנה ספרים לצורך מצווה. ברגע שתרמת זה שייך לנו. עכשיו חוזרת הגמרא לגוי ואומרת, איך אני יודע שלדבר מצווה מותר לשנות? מדי אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, עובד כוכבים שהתנדב מנורה או נר לבית הכנסת. כאן יש דין אחר. עד שלא נשתקע שם בעליה, אסור לשנותה. מי שנשתקע שם בעליה, מותר לשנותה. כלומר, לעשות את התרגיל הזה לגוי. אם גוי תרם מנורה לבית הכנסת, מה קובע? האם יש עליה עדיין שם בעלים? כלומר, אם כולם יודעים, זה המנורה שתרם אותו מוחמד, זה המנורה שתרם אותו גוי. אם יש עליה שם בעלים, אסור לשנות. אם אין עליה שם בעלים, רק אז מותר לשנות. מסבירה הגמרא, למה? אי למה לדבר הרשות, אם מדובר פה על זה שאתה רוצה למכור את המנורה ולעשות משהו שהוא לא מצווה, מהי עירייה תרומה של עובד כוכבים, אפילו תרומה של ישראל נמי אסור לשנות. אלא על כורחנו שמדובר על דבר מצווה, כאן אומרת הגמרא משפט, ותאמה דעובד כוכבים הוא דפאי, אבל ישראל דלא פאי שפיר דמי. מה זה פאי? זה פאי בארמית, גם בעברית. בדיוק, פועה, צועק, מתלונן. גוי שתרם מנורה, ואחר כך רואה, בא לביקור בבית הכנסת, איפה המנורה שתרמתי? הלכה, מכרנו אותה. התחיל לצעוק, יהודים האלה, גנבים, שקרנים, רמאים, אני תרמתי מנורה, לקחו את זה לכיסם הפרטי וכו'. לכן עם גוי אנחנו לא מתעסקים. אם נשתקע השם הבעלים, אז אין בעיה, כי הוא לא יצעק. אבל כל עוד יש עליה השם הבעלים, אני לא מוכר, ובישראל אפשר למכור. מזה שיש חומרה מיוחדת בגוי לעומת ישראל, על כורחנו שמה החומרה? שבישראל באמת לדבר הרשות אסור לשנות, אבל לדבר מצווה מותר. ובגוי אפילו לדבר מצווה אסור לשנות את מה שמותר. מסיים את הגמרא בסיפור, שעזרק תאיה, בסדר? תאיה זה סוחר ערבי, שעזרק זה היה השם שלו, שעזרק תאיה אינדיב שרגה לבי כנישתה, תרם באמת מנורה גדולה לבית הכנסת. לכנישת דרב יהודה. שן יאי רחווה, לקח רחווה את המנורה הזאת, ושן יאי, כלומר, מחר אותה, והביא משהו אחר במקום. ואיקפד רבה, איקא דאמרי, שן יאי רבה, ואיקפד רחווה. ואיקא דאמרי, שן יאי חזני דפומפידיטה, כלומר, הגבאים של בית הכנסת, ואיקפד רחווה, ואיקפד רבה. מן דשן יאי סבר דלא שכיח, כלומר, תאיה הוא נווד. תרם פה עכשיו מנורה, אבל מה הסיכוי שהוא יגיע לפה עוד פעם? ולכן, מה אכפת לנו? זה נשתקע שם הבעלים, אפשר למכור. ומן דאיקפד סבר, זימנין דמיקרי ועדי. כלומר, לפעמים קורה שאותו שעזרק יבוא ויכנס לבית הכנסת ויראה שמחנו את המנורה שלו, ואז, כמו שאומר הראש בתשובה, שהבאתי אותה כאן בדף, יהיה חילול השם גדול מאוד, מזה שהגוי חושב שהיהודים עשו עליו סיבוב וגנבו לו את הכסף. זהו, אז זו סוגייתנו, וכפי שראיתם הסוגייה בעצם, יש בה שני עניינים שממש מחוברים ומתלכדים יחד, אף על פי שהם שני נושאים שונים. אז היות שזה לא מופיע בדף, אני אומר רק ממש במילה אחת, הנושא הזה של שינוי בצדקה, הוא באמת נושא מאוד מאוד רחב וגדול. השולחן ערוך מדבר על הנושא הזה פעמיים, בשני סימנים סמוכים בהלכות צדקה, גם בסימן רשע עם וו, וגם בסימן רשע עם תת, וגם שם יש דיון מאוד מאוד גדול ורחב, שעיקרו ביחס בין שני סוגיות בשס. זה בעצם הדיון הגדול שיצר מחלוקת מאוד מאוד רחבה בין הראשונים. מה היחס בין הסוגיה שלנו, סוגייתנו במסכת ערכין, שמשמע ממנה שאפשר לשנות בצדקה. הגמרא אומרת את זה בפירוש. האומר סדר הזו לצדקה מותר לשנותה. לבין סוגיה אחרת בבבא בתרא בדף ח', מי שזוכר בפרק ראשון, שם יש עיקרי דיני צדקה שבשס, ושם יש מגבלות הרבה הרבה יותר דרקוניות על האפשרות לשנות צדקה. שם הגמרא אומרת שבכל עיר צריך שיהיו גבאי צדקה, וצריך שיהיה קופה, וצריך שיהיה תמחוי. מי שלמד פעם בפרק ראשון בבבא בתרא יודע על מה אני מדבר. והגמרא שמה אומרת שאי אפשר לשנות מקופה לתמחוי, ואי אפשר לשנות מתמחוי לקופה, אלא רק על ידי שבעה טובי העיר, או על ידי חבר עיר, ורק בכל מיני התניות. והגמרא כאן אומרת, משנים בצדקה. אז אם נבין כמו רשי ותוספות נגד הרמב"ם, שמה זה משנים בצדקה? לוקחים הלוואה מהקופה, הסוגיות האלה לא קשורות. הסוגיה שמה מדברת על מצב שבו גבו צדקה לעניים, ורוצים לקחת ממנה להכנסת קלה. או שגבו צדקה להלוויית המת, ורוצים לפתוח מהכסף הזה תלמוד תורה. בשביל זה אתה צריך שיבת טובי העיר, בשביל זה אתה צריך את כל הדיון.
כאן, בסך הכל הוא בא ולוקח הלוואה 100 שקל מהקופה ומחזיר אחר כך. זה סוגיות שונות, לא קשורות אחת לשנייה. ויש ראשונים שאמרו ככה. אבל יש ראשונים שהבינו מהסוגיה שלנו שבאמת יש אפשרות לשנות בצדקה. כלומר, אספנו כסף לדבר אחד, ואנחנו מייעדים את הכסף לדבר אחר. אתה לא יכול לקחת אליך בחזרה את הכסף, אבל אתה כן יכול לייעד אותו לדברים אחרים. והנושא הזה, אז שוב אני אומר, התבוננתי בו קצת ביום שישי, אבל לא הספקתי להעמיק בזה מספיק עד כדי דף מקורות, אבל באמת ראיתי גם בפוסקי דורנו, פוסקי הדור האחרון, שיש איזה המון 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 דוגמאות מעשיות, שאספו כסף לדבר אחד, ורוצים להשתמש בו לדברים אחרים. יש לא מעט תשובות שמצאתי שעוסקות בהלכות קופת צדקה. בסדר, קופת צדקה, פושקה, יודעים מה זה פושקה? ביידיש. בסדר, קופת צדקה קטנה שכל אדם מחזיק, ככה חונכנו משחר ילדותינו, שלכל אחד צריכה להיות איזה קופת צדקה קטנה בבית. מסתבר שהמון דיונים הלכתיים וספקות הלכתיים יכולה לעורר הקופת צדקה הזאת. אם ראיתם מקודם, הגמרא בדף ו עמוד א' אומרת שיש בלתי אחר בצדקה. נכון? ראיתם? הגמרא אומרת את זה בפירוש. כמו שבהקדש יש בלתי אחר, ככה גם בצדקה. אבל הבלתי אחר בצדקה הוא הרבה יותר חמור מבהקדש, כי מתי עוברים בבלתי אחר של הקדש? בשלושת הרגלים. כי אז מביאים את ההקדשות למקדש. אבל בלתי אחר בצדקה עוברים מיד. אדם שיש לו כסף לצדקה ויש עני, אז הוא צריך לתת לו מיד. ואם הוא לא נותן, הוא עובר בבלתי אחר. אז זה דיון אחד. דיון שני זה קופות הצדקה שמסתובבות בכל בתי הכנסת באשר הם. מישהו פעם זרה קופה באיזה מקום, הוא כבר לא זוכר שהוא שם אותה, אבל מתיים אנשים כל יום בויברך דוד שמו שם שלושה מטבעות. של מי הכסף הזה עכשיו? אז זה גם דיון ממוני, ויש איזה פלפול ארוך באחרונים לגבי כליו של אדם קונים לו שלא בחצרו. זה הדיון הממוני. אבל גם יש גם דיון בהלכות צדקה. האם מישהו מכם, כשהוא שם שלושה מטבעות, מי ששם פה, בויברך דוד, או מתי שהוא רוצה, שם מטבע לפני התפילה, מסתכל מה כתוב על הקופה, אם כתוב עליה מכון מאיר, או כתוב עליה הכנסת קלה, או כתוב עליה לא יודע, לא יודע, קופה צדקה, שם שקל. אז הוא התכוון למה שכתוב בחוץ או לא? ואתם יודעים, אנשים, כמו שאמרתי, זורקים קופות בכל מיני מקומות, מה לעשות עם הכסף הזה אחר? נקנה, לא נקנה, נחשב הגיע ליד גבי, לא נחשב הגיע ליד גבי. אז כאמור, הסוגיה הזאת של שינוי בצדקה היא סוגיה גדולה, רחבה ועצומה, ואף על פי כן אני עדפתי לעסוק במה שבעיניי הוא עיקר הדיון כאן, כי מזה יצאנו לדרך, בנושא של קודשי עובדי כוכבים. אז נעבור ממש בקצרה למקורות שיש כאן בדף, ואף על פי שיש כאן ריבוי מקורות, זה עדיין מעט. בסדר? זה עדיין מעט ביחס למה שיש כאן בסוגיה הזו, כמו שאמרתי, הסוגיה הזו גם התעוררה למעשה במשך השנים סביב הנושא של בתי הכנסת, כמו שכבר הזכרנו מקודם. זה שני עמודים, בסדר? זה שני עמודים. לא הספקתי להדק אותם. הנה, ברוך השם שלא שגיתי, בסוף אין פה מספיק לכל. עד שיתקבצו. בבקשה. שלחתי את זה גם במייל, ביום שישי, מי שמחזיק... יש פה עוד אותי ככה. טוב, אז כמו שאמרתי, לא נעבור על כל המקורות, אבל אני רוצה להסביר את עיקרי הדברים. סעיף א', בחרתי לפתוח דווקא בסוגיה עם מסכת נזיר, שאומרת איש, מה תלמוד לומר איש איש, לרבות את עובדי כוכבים שהם נודרים, נדרים ונדבות כישראל. כנראה הגמרא הזאת במסכת נזיר, שלכאורה סתירה חזיתית לסוגיה שלנו, נאמר כאן בפירוש, נודרים נדרים ונדבות, לא בהכרח. משום שהגמרא תוך כדי דיון ציטטה את המשנה והגמרא, אני הבאתי כאן את הברייתא, אבל זו הברייתא שמיד אחרי המשנה בזבחים בדף ממהי, על זה אין מחלוקת ובזה אין מה לדון. גוי יכול להביא קורבנות. פשוט. ולכן גם כשהגמרא בנזיר אומרת נודרים נדרים ונדבות כישראל, מה הכוונה נדרים ונדבות? קורבנות בנדר, קורבנות בנדבה. כלומר, גוי יכול להביא קורבן. הסוגיה שם בזבחים, בדף ממאה עמוד ב', מדברת על ההלכות המיוחדות בקורבנו של עובד כוכבים, ויש הלכות מיוחדות. שאין בו פיגול, למשל, שגם אם הכהן חשב מחשבת פיגול, אין בזה איסור קראת, מי שאוכל מהפיגול הזה, יש הלכות מיוחדות לקורבן שגוי מביא. אבל לט מן דפלינג, שגוי יכול להביא קורבן. ולכן כל מה שקשור לעולם קודשי מזבח, לא נכנס בסוגיה שלנו. ברור שגוי יכול להקדיש למזבח, ברור שגוי יכול להביא קורבנות. בסדר? פשוט וברור, ולכן הבאתי את זה כסעיף א', רק כדי לנטרל את זה מהדיון. על זה אין דיון. זה פשוט וזה מוסכם לכולי. האם נוכרי יכול לתרום לא קודשי מזבח, אלא קודשי בדק הבית? על פניו, זו מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה בסוגיה שלנו, וכאן אני מתנצל, שתפסתי את זה ביום שישי, הייתי מפס את זה עכשיו, נפלה פה טעות. לפני הרמב״ם במקורות 5 ו-6 צריך להביא את התוספות אצלנו בסוגיה. אז באמת מי שאולי הגמרא שלו עוד פתוחה, בואו נראה את זה בתוספות בפנים. התוספות כאן בדפי עמוד ב' מבינים את מסקנת הגמרא באופן מאוד מאוד ברור וחד משמעי. התוספות כאן בדיבור מתחיל אלא מעטה, אומרים התוספות באמצע הדיבור, אומרים וצריך עיון, כיוון דלרבי מאיר אין עובדי כוכבים מתנדבים לבדק הבית,
היי חיתנן במשנתנו, זה וזה מודים שנודרים. הרי כל מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה, זה האם גוי יכול להאריך, אבל לנדור, להגיד דמי עליי, ודאי שגוי יכול. וזה משמע שזה גם לרבי מאיר. היי חיתנן, זה וזה מודים שנודרים, העובדי כוכבים לא נודרים לבדק הבית לרבי מאיר. מציעים תוספות תירוץ, שהרייבד נקט, שזה באמת עיקר התירוץ להלכה, אומרים תוספות, ודוחק לפרש דנודרים דקאמר למזבח. הרייבד אבל, פירושו לתורת כהנים, פרש באמת שככה, שזה עדיף. כלומר, שבאמת גויים לא יכולים לתרום לבדק הבית בכלל, אבל גויים כשיכולים לנדור, הכוונה לנדור למזבח, כמו שאמרנו לפני רגע. שעל זה אין מחלוקת שגוי יכול להקריב קורבן למזבח. אבל תוספות אומרים שזה דוחק לפרש ככה. כי זה לא כך, כי לכאורה מתנית, נדומי ידי ערכן, דמרי לבדק הבית. ולכן אומרים תוספות, ושמה טוב לפרש, דרבה הדר בי למסקנה זו, מה דאמר מעיקר הדלכת כרבי מאיר, מקרא דלא לכם ולנו. כלומר, אף על פי שלכאורה בסוגייתנו רבה פוסק כרבי מאיר, שגוי לא יכול לתרום לבדק הבית, אומרים תוספות, כנראה רבה הדר בי. כנראה שרבה חזר בו. עד כדי כך. כי התוספות אומרים, אחרת באמת לא מובן. ולכן בשורה התחתונה יוצא שלפי תוספות גויים נודרים לבדק הבית. כך דעת התוספות. הרמב״ם, וכאמור היה צריך להופיע פה במקור 4, לפני מקור 5 היה צריך להופיע פה התוספות, וגם שתה מקובצת, כאן באות י' ח' מי שיראה מסביר את הנקודה הזאת בדברי התוספות. זה לא ראיתי ביום שישי, זה ראיתי רק בשבת, בהערות של שוטנשטיין, שבאמת הרבה פעמים אפשר למצוא שם הרבה דברים. אני לא, לדעתי לא הייתי מגיע לזה בעצמי, שהברכי יוסף, הרב חידה, על השולחן ערוך בסימן ר' נ"ט ביורדיה, יש לו פלפול עצום בדברי התוספות הללו, ממש, זה קטע מאוד לא אופייני גם לחידה, כי זה קטע שהוא לא כל כך למייסי, זה קטע שהוא פלפולה. הרי התוספות פה זה תוספות קלאסי, יש פה קושייה של תוספות. ואם תאמר וצריך עיון, איך רבי מאיר אומר שלא מקבלים מהם, הרי כתוב במשנה שהם נודרים, התוספות אומרים שני תירוצים, או שהם נודרים קודשי מזבח, או שרב ההד הרבה. אבל יש פה פלפול עצום של החידה בדברי התוספות הללו, מה היה קשה להם, והאם הסוגיה כן מסתדרת או לא מסתדרת, אז זה באמת לא ראיתי ביום שישי, זה ראיתי בשבת את האריכות הזאת שיש בברכי יוסף בהבנת דברי התוספות. אבל כאמור הרמב״ם לא הבין ככה. הרמב״ם הבין את מסקנת סוגייתנו כפשוטה, שרבה פוסק כדעת רבי מאיר, שגויים באמת לא יכולים לתרום לבדק הבית. והערכים כולם והדמים, הכל סתמן לבדק הבית, ויפלו הכל הלשכה שהייתה במקדש מוכנת לקודשי בדק הבית. אקום שאמר דמי עליי ודמי פלוני עליי נותן כפי נדרו ואינו נופל ללשכה, שאין מקבלים מן האקום נדבה או נדר לחזק את בדק הבית או בדק ירושלים, שנאמר לא לכם לבנו לבנות בית לאלוהינו, ונאמר ולכם אין חלק וצדקה וזיכרון בירושלים, כמו שרב הפסק, כמו רבי מאיר, לא מקבלים לבדק הבית. שואל הרמב"ם, ומה יעשה בהן? יבדק האקום על דעת מי נדר. אם נדר על דעת ישראל, יוציאוהו בידין במה שיראה להם, חוץ מבדק הבית ובדק ירושלים. ואם אמר לשמיים נדרתי, יגנזו. מרשי כאן לסוגייתנו הבין, שאם, מה זה אומר שאם הוא אמר לשמיים יגנזו, למה יגנזו? אמרתי את זה מקודם, מה רשי הבין בסוגיה שלנו? שמדובר, מה? לא, שמדובר על קודשים בזמן הזה, ובזמן הזה הדין הוא שמי שהקדיש לשמיים, מה צריך לעשות? לגנוז, הרמב״ם, מה פתאום? אז זה מה שכתוב בגמרא. איפה הגמרא פה מבחינה בין בזמן הזה בזמן הבית? אומר הרמב״ם, למה הגמרא אומרת יגנזו? בגלל האוקימתא של רבי, של רבה בדעת רבי יהודה, שגוי שהקדיש כסף, מה צריך לעשות בו? לגנוז. אז מה בכל זאת כן מותר לקבל מגוי, לפי הרמב״ם? מותר לקבל מגוי תרומות שלא קשורות לבדק הבית ולירושלים. לא יודע מה, באחד באדר יוצאים על הכלאיים. אם בא איזה גוי ורוצה לממן רכבים חדשים לכל השליחי ביידים שיוצאים על הכיניים, טוב, נו, בסדר. בסדר, בכבוד. אבל לא לבית המקדש ולא לבדק הבית. וזו כאמור המחלוקת הגדולה בין הרמב״ם לבין התוספות, שהתוספות באמת מבינים שלמסקנת הסוגיה ודאי שגוי יכול לתת לבדק הבית, אבל הרמב״ם אומר לא. לא, אי אפשר לקבל מגוי לבדק הבית. ואם זה מובהק שהוא אמר לבדק הבית, שהוא רוצה להקדיש לשמיים, מה עושים? גונזים את זה. הרמב״ם בהלכות מתנות עניים מתנסח קצת אחרת, ואומר הרמב״ם, אקום שהתנדב לבדק הבית אין מקבלים ממנו לכתחילה, אבל אם לקחו ממנו אין מחזירים. מעניין. נו, אז אם לקחו ממנו אין מחזירים לו, אז מה לעשות עם זה? אומר הרמב״ם, ואין מקבלים ממנו לחומת ירושלים ולא לעמת המים שבה, שנאמר ולכם אין חלק וזיכרון בירושלים. אז פה משמע שכן לוקחים, אבל כנראה שגם אם לקחו, לא מחזירים לו, אלא מה עושים? גונזים. אלא אם כן, ברור שהוא נדר לדעת ישראל, ואז אפשר לקחת את זה לשימושים אחרים.
אז זו המחלוקת בין התוספות לבין הרמב״ם בהבנת מסקנת הסוגיה. הדיון הגדול יותר, כמו שכבר הזכרתי כמה פעמים, הוא הדיון באמת לגבי קדושת בית כנסת. אז בואו נראה, זה רשי שהזכרתי מקודם. רשי אומר בפירוש, אני לא אקרא את זה בפנים, אבל רשי אומר בפירוש שהסוגיה שלנו מדברת על תרומה לבית הכנסת. קטע אחד בסוגיה שלנו ודאי מדבר על בית הכנסת, וזה סוף הסוגיה, הסיפור על התייער. התייער הוא לא תרם לבית המקדש, זה סיפור שקורה בבבל. למה הוא תרם? תרם מנורה לבית כנסת. כלומר, ברור שהסוגיה שלנו עוסקת גם בנושא הזה של גויים שרוצים לתרום לבית הכנסת. הרמב״ם היה ער לכך, ולכן כתב בפירוש, אבל לבית הכנסת מקבלים מהם לכתחילה, והוא שיומר כדעת ישראל הפרשתי, ואם לא אמר טעון גניזה, שם הליבו לשמיים. אז אם ליבו לשמיים, זה טעון גניזה פעמיים, גם כי בזמן הזה אין בית מקדש, אבל גם בלי קשר לפי הרמב״ם, גוי שנדן לבדק הבית צריך גניזה. אבל אם הגוי רוצה לתרום לבית הכנסת, מה הבעיה? מה הבעיה? לחיים מול שולו. אין בעיה שגוי יתרום לבית הכנסת. אותו דבר, אומרים גם התוספות בבבטרא בדף ח', והד קיבל מהות תייעא דנדב שרגא לבי כנישתא בברכמא דערכין, אף על גב דהתם לא היה שלום מלכות. כלומר, הסוגיה שמה, ותראו את זה, ציינתי את זה כאן בהערת שוליים, אמרתי מה שתי הסוגיות הגדולות שיש אצלנו. ברקע יש סוגיה גם כן מאוד מאוד גדולה, אבל היא הסוגיה בבבטרא, לא הסוגיה שלנו, שכללית אומרת שלא מקבלים צדקה מגוי. וזה מי שזוכר, סוגיית ביבוש קצירה תישברנה, כלומר אנחנו לא רוצים שלגויים יהיה זכויות, חסד לאומים חטאת, לא מקבלים צדקה מגויים. טוב, איך זה קשור לסוגיה שלנו? אז זה דיון בפני עצמו, ולא נכנסתי אליו כאן בכלל. הגמרא שלנו אומרת שבמקום שיש דרכי שלום, שלום מלכות מותר לקבל. התוספות אומר, אבל במקרה שלנו יכולה לא היה שלום מלכות, ובכל זאת קיבלו תרומה לבית הכנסת. עונים תוספות, הטעם טעמה, משום דהבו כמו קורבן, ואמרינו בנזיר, מזה פתחנו מקודם, איש איש לרבות נוכרים שנודרים נדרים ונדבות כישראל. כלומר, למה גוי יכול לתרום לבית הכנסת, אומרים תוספות? כי תרומה לבית הכנסת איננה שקולה לתרומה לבדק הבית, אלא לקודשי מזבח. זה דומה, מעין קודשי מזבח. וכמו שגוי יכול להפריש קורבן, ככה גוי גם יכול לתת תרומה שיקבלו אותה בבית הכנסת. אז אם כן, מהרמב״ם ומהתוספות נאמר בפירוש שאפשר לקבל תרומות מנוכרים לבית הכנסת. אומר השולחן ערוך, עובד כוכבים שתנדב מנורה או דבר אחר לבית הכנסת, מקבלים ממנו. והוא שיומר, בדעת ישראל הפרשתי אותה, ואם לא אמר כן, טעון גניזה. אז אם כן, ודאי שאפשר לקבל תרומות מנוכרים לבתי הכנסת. וגם החתם סופר באמת עומד על הנקודה הזו, גם נדריהם נדר, אף על גב דאין מקבלים מהם לבניין בית המקדש, נכתיב לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו, כמבואר פרק כמה דערכין, הבהיר החתם סופר מכל מקום לבניין בית הכנסת שרי, כמבואר ברשי ערכין. ואם כן, ברמב״ם, בתוספות, בשולחן ערוך, בחתם סופר, בכל אלה מפורש שאין בעיה לקבל תרומה מגוי לבית הכנסת. אבל כמה מגדולי האחרונים, ולכן אני לא אקרא את זה עכשיו בפנים, אבל גם הציץ אליעזר וגם הרב עובדיה מזכירים את הדעות האלה ודוחים אותם, אבל כמה מגדולי האחרונים ואמרו שהמסקנה הזאת לא נכונה. כמובן שהאחרונים לא יכולים לחלוק על רמב״ם ותוספות מפורש, אבל הם עושים מוקימתא מאוד פשוטה ואומרים, הרי הגמרא כאן מחלקת בפירוש בין תרומה לעיקר הבניין, שאז אתה חושש מרפיון ידיים, לבין תרומה שוטפת לבדק הבית. ולכן אומרים אותם אחרונים, לא, כל מה שהרמב״ם והתוספות ואפילו השולחן ערוך אומרים, שמותר לקבל תרומה מגוי לבית כנסת, הכוונה לתחזוק השוטף, גוי רוצה לתרום מזגן, בסדר, שיתרום מזגן. אבל כאשר בונים בית כנסת מלכתחילה, לא, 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 פה אי אפשר לקבל תרומות מגוי. אי אפשר לכתוב, מבנה זה נוסד על ידי אגודת חובבי ישראל בלא ידע איפה. לא, זה אסור. עכשיו, עוד פעם, החתם סופר משמע שלא ככה, וגם מציץ את יזר והרוב אתם מתווכחים עם הדעה הזאת, אבל האמת שמצד פשט הגמרא יכול להיות בזה היגיון. מה עם הקורה? מה? מה עם הקורה של מביא קורה? היא לחינם, ולהגיד שהקורה זה לא חלק מהבניין, או לא חלק הכרחי מהבניין, לא בייסוד של בית הכנסת. הבאתי כאן את התשובה של אליעזר, כי יש לו כאן וורט מדהים, שזה לא מצאתי באחרונים אחרים, והוא כאן אומר, הוא נשאל על ידי הרב קוליץ, שהיה במשך שנים רבות מאוד רבה של ירושלים, והיו גויים שרצו לעזור ולהשתתף בבניין בתי הכנסת בירושלים, והוא אומר שיכול להיות שבית כנסת בירושלים הוא בעייתי, למה? כי הרמב"ם אמר בפירוש שמה לא מקבלים מגויים? לא מקבלים לבדק הבית ולבניין ירושלים. אליעזר אומר, הרמב"ם לא אומר בזמן הבית, בזמן הזה.
גם בזמן הזה, אם רוצים לבנות בית כנסת בתל אביב, בכבוד. אבל אם רוצים לבנות בית כנסת בירושלים, כן, יכולה להיות כאן בעיה, וזה בהחלט שיקול מעניין. אז אם כן, שורה התחתונה, אפשר לקבל נדבות מגויים לבניין בית הכנסת. יש אחרונים שאמרו שאם זה ממש למבנה עצמו, אז לא. אבל הדעה הזאת נדחתה, ובאמת המוסכמה שאפשר לקבל. אף על פי כן, הטילו מגבלה אחרת על קבלת התרומות מן הגויים, וזה בגלל שסוגייתנו מחלקת חילוק נוסף בין דבר המסוים לבין דבר שאינו מסוים. כלומר, האם גוי יכול לתרום מנורה? לכתוב, מנורה נברשת זו נתרמה על ידי הגוי. הגמרא כאן לכאורה אמרה שדבר מסוים בכל מקרה לא מקבלים מהגוי, ורשי גם מסביר למה. תראו את רשי מקור 17, רשי אומר, דבר המסוים שנראה בעין אין מקבלים מהם, א' דגניו, זה לא יפה שבאמצע בית הכנסת יהיה איזה שבט ענק הזה שמזכיר שם של איזה גוי, ועוד שמתפארים בו. אחרי זה אותו גוי יבוא, יביא כל החברים שלו, תראו, תראו, זה מה שאני תרמתי ליהודים. ולכן באמת, מהסוגיה משהו שלכאורה אפשר להגביל את הנושא הזה של דבר המסוים. באמת הרמב״ם אומר, היה הדבר מסוים כגון קורה או אבן, מחזירים לו, כדי שלא יהיה דבר מסוים במקדש, נאמר לא לכם ולנו, אבל לבית הכנסת מקבלים מהם לכתחילה. כלומר הרמב״ם בפירוש אומר שהמגבלה הזאת של דבר המסוים לא קיימת בבית כנסת. לכן הרמב״ם בהתאם למה שאמר מקודם שמותר לקבל תרומות לבית הכנסת, מדגיש שגם תרומה של דבר המסוים בהחלט אפשר לקבל לבית הכנסת. הרב עובדיה כאן כן מזכיר כמה דעות שקצת חששו מגוי שדורש גם הנצחה. כלומר שרוצה לתרום דבר המסוים, כמו שהרמב״ם אומר, אבל מתעקש שתהיה גם הנצחה של השם שלו, והרב עובדיה כאן כן מזכיר כמה וכמה אחרונים שעל הדבר הזה הם חששו, וכאן למשל דוגמה על כתיבה על ספר תורה. גוי רוצה לתרום מעיל לספר תורה, אבל הוא רוצה שהשם שלו יהיה כתוב על הספר. באו כמה אחרונים ואמרו, תשמע, זה כבר בלתי נסבל. שעל המעיל של הספר תורה יהיה שם של איזה גוי שהוא זה שתרם את המעיל, ולדבר הזה כן חששו. סעיף האחרון, ובדרך כלל אתם יודעים שאני את הנושאים המורכבים והגדולים שומר לסעיף האחרון, זה נושא מאוד מאוד רגיש, בסדר? הבאתי לכם את המקורות, לא אקרא את הכל, וזה לא תרומה של אינו יהודי, אלא דווקא תרומה של מישהו שהוא כן יהודי, אבל יהודי שלא שומר תורה ומצוות, או יהודי שהוא אפילו במצב יותר גרוע, שהוא יהודי מומר. מה הרקע לדיון? הרקע לדיון הוא פסק, הבאתי את זה כאן מהרמ"א במקור 22, המקור של הרמ"א זה המעריבאי, ואם נחזור אחורה נראה שהטענה של התוספות בבבא בתרא הייתה למה גוי יכול לתרום לבית הכנסת, בגלל שזה כמו קורבן. הגמרא במסכת חולין אומרת שגוי באמת יכול להביא קורבנות, מזה פתחנו היום, אבל הגמרא אומרת בפירוש מי לא יכול להביא קורבנות? יהודי מומר. יהודי מומר לא יכול להביא קורבנות. אם כן בא המעריבאי ואמר, בסדר, התוספות אמרו שאפשר לקבל מגוי לבית כנסת, כך נפסק להלכה, אבל יהודי מומר הוא חמור מגוי. וכמו שלא מקבלים תרומה מיהודי מומר, ככה גם לא מקבלים ממנו תרומות לבית הכנסת. ולדבר הזה יש בית אב גם בספר חסידים שהבאתי כאן, שיהודי שהמיר את דתו לא יכול לתרום שום דבר לבית הכנסת, ודינו כאמור חמור יותר אפילו מאינו יהודי. אם אתם ראיתם, היו מקודם שתי ציטטות שהבאתי מהרב עובדיה, שתיהן מתוך תשובה ארוכה יותר, וכאן הבאתי את ההקשר שלה. תשובה שנכתבה לרב יהודה קופרמן, זכרו לברכה, מי שמכיר, שמעתם את השם הזה פעם, רב יהודה קופרמן? רב יהודה קופרמן הוא מי שהקים את המכללה בבית לחם, המכללה לבנות, שהפכה להיות ממש כאילו אבן שואבת, מוסד תורני, תורני מאוד, שמכשיר בנות להוראה ולחינוך. רב יהודה קופרמן היה אדם מאוד מאוד מרתק ומעניין, מי שמכיר את ספרי המשך חוכמה, זה כאילו היה פרויקט חייו, הוא ההדיר את המשך חוכמה, וגם פה בבית המדרש, רוב, נראה לי שהיום כל המהדורות של המשך חוכמה זה המהדורות של הרב קופרמן עם הערות שוליים, הוא באמת לקח את המשך חוכמה וככה מאוד מאוד העצים את הנושא. על כל פנים, כאשר הקימו בית כנסת במכללה בבית וגן, שאל הרב קופרמן את הרב עובדיה אם אפשר לקבל תרומות מעמותות של יהודים רפורמים בארצות הברית. הרב עובדיה כאן הולך ומביא את כלל המקורות, כמו שהזכרנו מקודם, במסקנתו בשורה התחתונה שעשו, הוא לא מאפשר לקבל תרומות מהדבר הזה, למרות שהבאתי כאן רק מהפסקי תשובות, כדי שתוכלו לראות שבאמת היו כאלה שהקלו בזה גם בזמן הזה, ואמרו שאפשר לקבל תרומות גם מארגונים כאלה, אבל דולו עם מצבים כאלה ואחרים. נקראו לרק את הפסקה האחרונה, כאן אתם רואים ממש לפני הסוף, וכל זה לדינה. הרפורמי עכשיו מומר? הרפורמי בדרך כלל נחשב כמומר, כן. בדרך כלל הפוסקים ככה התייחסו לזה. כלומר, יהודים מחלל שבתות בפרסיה אמרו, אולי תינוק שנשבע, וכדומה, לא מתייחסים אליהם כמומרים. אבל הגדרים ההלכתיים של מומר בדרך כלל השליחו אותם על רפורמים. האם זה באמת נכון על כל הרפורמים וכולי וכולי? זה שאלה גדולה, זה לא הנושא שלנו לעכשיו. מה שבאדם נולד למשפחה חילונית, אז נולד למשפחה רפורמית, לא? כן, בסדר, הנה חינמי, אבל
תשמע, יחס ההלכה האורתודוקסית לרפורמה זה נושא גדול. בסדר, לא נמצא אותו עכשיו, זה נושא גדול, מורכב, יש בה הרבה מאוד היבטים. גם דעת מורנו הרב לכנשטיין זצ"ל במשך השנים כנראה חלה בה איזשהו שינוי, ודאי בין דעתו לבין דעת הרב סולובייצ'יק. כאילו, משה פיינשטיין, הרב עובדיה, כאילו הדור של הפוסקים בלב המאה ה-20 התייחסו לרפורמים כמומרים לכל דבר ועניין. כל דבר נורא והיום שנאמר על מומרים במשך ההיסטוריה נאמר גם על הרפורמים והקונסרבטיבים, נקודה. נקודה, בלי הנחות, בלי תינוק שנשבע, בלי כלום. בשנים האחרונות חלים שינויים בדבר הזה, לדעתי זה גם כתוצאה משינויים בחברה, בקהילות הרפורמית והקונסרבטיביות, וגם ביחס של החברה האורתודוקסית, אבל כאמור זה נושא מאוד מאוד מורכב. בסדר, לא נמצא אותו עכשיו, ההנחה של אותה תשובה של הרב עובדיה שזה ככה. והסעיף האחרון כאן בדף זה רק אותה נקודה שהזכרתי מקודם, מה שמוסכם הוא שאחרי שאמרנו שאפשר לקבל תרומות מגויים לבית הכנסת, אי אפשר לשנות תרומה שכבר נוכרי בא ותרם לבית הכנסת, אי אפשר לשנות אותה לדבר אחר, והתשובת הראש הוא זה שבעקבותיו, אומרים את זה אחר כך גם השח והטז ואחרים, שהנקודה היא כאן חילול השם. בסדר? זה לא סתם פאי, הפאי הזה שיש כאן בגמרא, זה לא איזה משהו טכני, אלא יש כאן באמת בעיה של חילול השם, כאשר הגוי, כמו שאמרתי מקודם, חושב שעשו עליו סיבוב, חושב שרימו אותו, שגנבו, שהוא תרם לדבר אחד, והשקו את זה לדבר אחר, ולכן בכל מקרה, בתרומה של גוי לבית הכנסת, אי אפשר לשנות. אף על פי שיש כאן 4 עמודים של מקורות, יש כאן הרבה הרבה יותר מה להעריך, וכמו שהזכרתי ואמרתי, ועוד כל 4 עמודים האלה לא קשורים בכלל לסוגיית שינוי בצדקה, שגם בה יש המון להעריך. אז אם יהיו לי כמה דקות הערב, אני בכל זאת אשלח במייל ובוואטסאפ עוד כמה הערות בנושא הזה של שינוי בצדקה, אבל בכל מקרה, מחר אנחנו כבר נמשיך את הסוגיה שבה פתחנו את הערב, זה היה קצת מזמן, מי שזוכר, אבל המחלוקת שיש במשנה לגבי מי שיוצא להרג וכל מה שמסתלף ממנו. שבוע טוב.